גבוה, להתיישר, ברך עד הסוף, עד הסוף, לאט. כל הכבוד, הצלח לעשות את זה ומחר יהיה יותר קל. בין מטעי הכרמים במורדות הכרמל בצפון לבין ערי החוף והשפלה, פרדס חנה וחדרה בדרום, נמצא המרכז הרפואי שוהם. עשרות מבנים לאשפוז ושיקום ממוקמים על פני 350 דונם, הטובלים בירוק, המלבלב כל השנה. במרכז הרפואי שוהם תמצאו מחלקות טיפול ושיקום מהטובות בארץ ובעולם. מחלקת שיקום אקוטי לצד מחלקת סיעוד מורכב. מחלקה פנימית תת חריפה לצד מחלקה לטיפול באלצהיימר ודמנציות. מחלקות מונשמים ושיקום נשימתי. גולת הכותרת במרכז הרפואי שוהם זוהי המחלקה השיקומית הנחשבת לסמל מופת בתחומי הטיפול השיקומי בארץ ובעולם. המרכז הרפואי שוהם מהווה היום את המרכז הרפואי הגדול ביותר והטוב ביותר בישראל, כאשר מדובר בטיפול בחולים פוסט-אקוטיים אשר סיימו את הטיפול הראשוני בבתי חולים כלליים וזקוקים להמשך טיפול בשיקום או במחלקות דומות לו. בשוהם קיים מגוון שירותים הגדול ביותר בארץ, אשר מיועד לגרום לכך שהחולה שמגיע אלינו יצא במצב הטוב ביותר, יחזור לקהילה. אנחנו מטפלים בחולה כמכלול ולא מטפלים רק במחלה שבעתיה הוא הגיע אלינו. הטיפול האישי והמסור הינו בראש מעיינינו כאשר אנחנו מגיעים לטיפול בחולה. הטיפול נעשה על ידי צוות מיומן ברמה הגבוהה ביותר, צוות מסור ומקצועי אשר מעניק את הטיפול הטוב ביותר שהחולה הזה זקוק לו. אני אחרי שבר, שברתי את הרגל בבית, ואני נמצאת פה כבר 2.5 שבועות, והם עזרו לי טוב מאוד. התחלתי כבר ללכת עם הליכון. אני מאוד מרוצה מהצוות, מהעבודה שלהם. אני כבר יכולה ללכת, אני משתחררת כמה ימים. אני מקווה שעוד מעט אני אלך בלי הליכון. הם עשו עבודה מדהימה, ואני מאוד מרוצה שהייתי פה, ובכל הלב תודה רבה לכל הצוות שנמצאת פה. על מנת להגיש את הסיוע הדחוף, הנדרש והטוב ביותר לטיפול מיידי בפצעים וקטיעות עקב תאונות דרכים, תאונות עבודה ומחלות אחרות, וכן עקב ניתוחים מסובכי החלמה, מחזיק המרכז טכנולוגיות מתקדמות המשפרות באופן משמעותי את איכות חייהם של המטופלים, צעירים ובוגרים כאחד. בין המכשור המתקדם והמיטיב עם מאושפזי המרכז תמצאו גם מערכות שליטה ובקרה מלאה אשר ביכולתן להטריע בזמן אמת על כל קושי ולו הקל ביותר העובר על כל אחד ואחת ממטופלי המרכז. כמו כן עומדים לרשות המטופלים מעבדה ובית מרקחת הנותנים מענה מיידי לכל בדיקה או תרופה נדרשת. מה שמייחד את הצוות סיעודי רפואי במרכז הרפואי שלנו זה איכות טיפול. איכות טיפול ברמה מאוד גבוהה. אנחנו נותנים את הלב והנשמה שלנו על מנת שהחולה ירגיש טוב. אנחנו שומרים על כבוד האדם. אנחנו רוצים ועובדים על מנת לשפר איכות חיים של המטופל. מיום הקמתו, המרכז הרפואי שוהם מקפיד להתעדכן בחידושים הטכנולוגיים, המחקריים והלימודיים בתחומי הרפואה והשיקום, ומשום כך נבחר מרכז רפואי שוהם להוות שדה קליני מוסמך להכשרת סטודנטים לרפואה מהטכניון ולסטודנטים נוספים ממקצועות הבריאות המגוונים.
במרכז הרפואי שוהם חברו יחדיו הטכנולוגיות הרפואיות לצד המסירות והמקצועיות של הצוותים המטפלים, החל ברופאים, האחיות, אנשי המחקר ושאר עובדי המרכז. במרכז הרפואי שוהם שמים במרכז תשומת הלב את המטופל. המרכז שם לו דגל מחויבות לערך כבוד האדם והדאגה היומיומית לאיכות חייו. משום כל אלה נחשב המרכז הרפואי שוהם למוביל בתחומו בארץ בפרט ובעולם הגדול בכלל. המרכז הרפואי שוהם, סיכוי אמיתי לחיים טובים יותר.